שלום לכם, ערב טוב. אנחנו במשדר המרכזי מכאן ועד השעה 9 עם הדרמה הפוליטית של השעות האחרונות. השבעת הכנסת, השבעת הממשלה נדחתה ליום ראשון. בהמשך גם על הפיגוע היום בדרום הר חברון, חייל פצוע קשה, וגם על חידוש הלימודים במערכת החינוך, בכל מערכת החינוך, החל מיום ראשון הקרוב. כל הכותרות בעניינים האלה עד השעה 9. אנחנו פותחים עם הכותרת על הדרמה הפוליטית. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. מתי, שלום. ערב טוב. איפה עומד הקושי? הקושי התחיל נתניהו למעשה כינס אליו את חברי הליכוד לבוא ולחלק להם את התיקים, אבל אז התחיל הבלגן. דודי אמסלם דרש ממנו את תיק ירושלים שכבר נתן בשעות הבוקר לרב רפי פרץ. גילה גמליאל שלא הייתה מוכנה בשום אופן לקבל את תיק ההשכלה הגבוהה שתפר לה נתניהו, ובינתיים שני מורדים, אבי דיכטר וצחי הנגבי, שלא זומנו או לא זומנו בזמן, תלוי בתמי שואלים, הם הודיעו, לא נגיע הערב להשבעה, שחשבו שעוד זה עוד הערב, לא נגיע להשבעה, מרד בסיעת הליכוד. נתניהו רואה מה קורה, רואה שהכל מתפרק בתוך הבית, ומודיע לבני גנץ ומתאם איתו, בואו נדחה את העסק הזה, אני לא מצליח להתמודד, כן. ודוחים את זה ליום ראשון. אז תרף, נרחיב בכל העניין הזה. דניאל רוט אבנרי, כתבת פוליטית ועורכת בישראל, היום את מלווה אותנו מהשידור בכנסת, שהתכוננה, התרגשה, וגם כנראה תצטרך לחכות ליום ראשון. נכון מאוד, אמיר. אז ערב טוב לך וערב טוב למתי טוכפלד, חברי באמת מישראל היום. ציינת, תמיד כיף לראות אתכם. אנחנו בהחלט כנראה נצטרך להתראות שוב פעם ביום ראשון. היום זה ממש לא קורה. אני יכולה לספר לכם שיש פה איזושהי אווירה במרכאות של מסיבה מתקפלת. כלומר, אנשים הגיעו לכאן מבוסמים, מאורגנים, מחוייתים, וציפו שהדברים מכאן הולכים להיגמר אחרי השנה הארוכה הזו שהייתה, וכאמור, העניינים הולכים באמת להידחות ליום ראשון לקראת ההשבעה. יש פה קולות שאומרים, גם מהכיוון של הליכוד וגם, וגם מהצד של כחול לבן, שלא בטוח שההשבעה הזאת תקרה ביום ראשון, שהפלונטר הזה ייפטר עד יום ראשון, ואולי אנחנו נצטרך להמתין עוד כמה ימים. אלה הערכות של כמה מאוכזבים, מה שנקרא, ואנחנו בינתיים נמצאים פה בכנסת, באוויר הטוב, הרוב כאן עם מסכות ומקפידים על מגבלות באמת הקורונה. וזהו, נמשיך לדווח לכם מה קורה מכאן. טוב, אמרת מבוסמים, ובהמשך הערב עוד נדבר על ריחות אחרים שיש מי שחשים מהמערכת הפוליטית במהלך היום הזה, אבל זו כבר סוגיה אחרת. דניאל רוט אבנרי, תודה רבה לך. נשוב אלייך כמובן עוד מעט, לצידך גם יערה זרת שנמצאת שם, מיד נהיה עם שתיכן. ואנחנו לעוד כותרת היום הזה, פיגוע הדריסה בדרום הר חברון. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום לך. כן, שלום אמיר, אכן פיגוע דריסה, שלישי במספר כפיגועי דריסה, פיגוע רביעי בחודש הרמדאן, אנחנו מדברים רק שבועיים בתוך חודש הרמדאן, מדובר במחבל בן 21, תושב בחברון, שיוצא בשעות הצהריים מאחד הכפרים באזור הר חברון, שועט לעבר קבוצה של חיילים באזור היישוב נגוהות, דורס ופוצע באורח קשה את אחד החיילים, החייל השני שנמצא איתו מתעשת בתוך שניות אחדות, יורה לעבר המחבל הזה, מחסל אותו, הורג אותו, בכך למעשה מביא לסיומו של האירוע הזה. בהחלט בצהל נכנסים לדריכות, זה כבר לא האירוע הראשון, והעובדה שהחייל גם הגיב בצורה מהירה, מלמדת עד כמה שהחיילים מאוד מיומנים, והונחו בצורה הכי נכונה שישנה. כן, ועל הדריכות וההערכות נרחיב איתך עוד בהמשך, ועוד כותרת בסבב הזה, איתך יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, ביום ראשון חידוש הפעילות במערכת החינוך. כן, ערב טוב, תעדכן את הילדים. ביום ראשון נגמרת החגיגה, חוזרים לגנים לבתי הספר, במשרד החינוך ומשרד הבריאות ומשרד ראש הממשלה, מבינים כי ללא המהלך הזה המשק יתקשה מאוד לשוב לשגרת העבודה בצל הקורונה. גורם בכיר שאנחנו משוחחים איתנו הערב, אומר לנו כי במשרד הבריאות בו עומדים מאחורי המתווה ותומכים בו, מתוך תקווה כמובן שבמוסדות החינוך יעשו את המקסימום כדי להקפיד על הכללים. אז גם אליך, יאיר, נשוב בהמשך בהרחבה. תודה רבה לך. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. מתי, באיזה שלב זה מתחיל להסתבך מבחינתו של נתניהו במהלך היום הזה? בעצם אני חושב שהשלב היה דודי אמסלם. זה שגילה גמליאל לא רצתה את תיק ההשכלה הגבוהה, בסדר, ראינו כבר גם את גלעד ארדן בפעם הקודמת שלא היה מרוצה, את סילבן שלום ב-2009 שלא היה מרוצה, ועדיין ממשלה הושבעה איתם או בלעדיהם, ואפשר לפתור את זה. בהקשר הזה של דודי אמסלם, הוא דרש את תיק ירושלים. זה תיק שניתן
אפילו לא לחבר ליכוד, לרב רפי פרץ מהבית היהודי, ואז התחילו שיחות קדחתניות עם הרב פרץ, האם הוא יהיה מוכן לוותר על התיק שקיבל רק היום בבוקר. אחרי שספג את הביקורת הזה שהוא הולך בלי ימינה, בלי חבריו, למעשה נקרא מתוך המפלגה הזאת, הם כבר התחילו לתקוף אותו על חוסר העמידה שלו בהקשר הזה, והוא כבר, מה שנקרא, את המחיר כבר שילם, הוא כבר עשה את הצעד שהוא הודיע שהוא נכנס לממשלה, לפחות את התיק שהבטיחו לו, תיק ירושלים, על זה הוא לא היה מוכן לוותר. אנחנו כן יודעים שעכשיו הרב רפי פרץ נמצא במעון ראש הממשלה בבלפור, עדיין, אני לא יודע להגיד אם כבר התחילה הפגישה עם נתניהו כן או לא, הוא נמצא שם כנראה בפטיו, ממתין לה... אחרי שהוא לכאורה סגר, שזה דבר מדהים. אחרי שהוא סגר ומבקשים לנו לפתוח את ההסכם, מציעים לו... טוב, בוא, מתי, תכף נמשיך, ואנחנו רוצים להצטרף למסיבת עיתונאים שעורכים בשעה זו, השר נפתלי בנט, בואו נצטרף לדברים. אבל מחקו את יהודה ושומרון מקווי היסוד של הממשלה. תראו, משך שנה, ראש הממשלה נתניהו הבטיח, הצהיר, נשבע פעם אחר פעם שהוא יחיל את הריבונות המלאה על כלל ההתיישבות ביהודה ושומרון. זאת לא הייתה הבטחת בחירות, זו הייתה ההבטחה של הבחירות של נתניהו. ואז בימים האחרונים הרשות הפלסטינית אימה שאם זה ייכלל בקווי היסוד הם ינתקו מגע. האירופאים אימו על נתניהו, אבל מעל הכל גנץ וגבי אשכנזי אימו על נתניהו. אז נתניהו נכנע ומחק את הריבונות מקווי היסוד. אבל לא רק, הוא גם מחק מקווי היסוד כל אפשרות אפילו היפותטית לבצע שינוי במערכת המשפט שהוא כל כך מרבה לדבר עליו, עליה. הוא גם מחק את הטיפול במסתננים. הוא גם מחק את הטיפול בהסתדרות ובקבוצות הכוח בכלכלה, שרק אם נשחרר את עצמנו מלפיתת החנק שלהם נוכל לצאת מהמשבר הכלכלי. נתניהו מחק מקווי היסוד כל זכר לימין. וזאת הסיבה שהוא בעט בימינה, וזאת הסיבה שמהרגע הראשון לא הייתה לו שום כוונה להכניס אותנו, כי הוא ידע שקווי יסוד כאלה אי אפשר היה להעביר איתנו. הוא ידע שאיתנו לא מוחקים את הריבונות. תראו, נתניהו רוצה לצידו גמדים מוחלשים, לא ימנים חזקים. זה אנחנו, אוהבים או לא אוהבים. אנחנו ימין, נקי, חזק, ישר דרך, עקבי. בבחירה בין נתניהו לבין דרך הימין, נתניהו בוחר בנתניהו. זאת לא ממשלת ימין מה שקמה. זאת ממשלת נתניהו. פירוק גוש הימין הוא הטעות הפוליטית הגדולה ביותר של נתניהו בעשור האחרון. זה בימים האחרונים, בשבועות האחרונים וגם בשעות, ואם אני מבין גם בדקות האחרונות, נתניהו חושב שהוא יתחיל לפרק אותנו מבפנים, ויקח אותו ואותו ואותו. מרוב שהוא מנסה לפצל אותנו מבפנים, הוא פיצל את עצמו מאיתנו. הוא פיצל את עצמו מהימין, מהציונות הדתית והחילונית, מאנשים שהיו הכי נאמנים אליו ולדרך.
אנחנו היום יוצאים לדרך חדשה של אלטרנטיבה שלטונית לנתניהו, של ימין, ממלכתי, ישר דרך, אמיתי, אמיץ. בעזרת השם וביחד עם השותפים הטובים שלי, עם שר התחבורה מהטובים שהיו מקום המדינה, עם שרת המשפטים מהטובות שהיו מקום המדינה, עם חברי הכנסת מתן כהנה ואופיר סופר, אנחנו יוצאים לדרך מאוחדים מתמיד. שיהיה לנו בהצלחה. טוב, אז זה היה נאומו של נפתלי בנט. עכשיו דברים שצפוי לשאת שם שר התחבורה בצד סמוטריץ', בוא נשמע גם את הדברים שלו. הנה. חמשת חברי הכנסת של ימינה. חמישה תלמידים היו לו לרבי עקיבא, והם שמילאו את הארץ כולה תורה. לא רצינו את זה, לא ביקשנו את זה, אבל אנחנו בהחלט שלמים עם זה והולכים לאופוזיציה בראש מורם. נשרת את העם מהאופוזיציה בנחישות ובאופן ענייני. הציונות הדתית מובילה ופורצת דרך כבר חמישה עשורים בכל תחום במדינת ישראל. ציבור שלוקח אחריות ומוביל תקווה, חזון ומימוש בהתיישבות, בחינוך, בצבא, בכלכלה ובחברה. ראש הממשלה הפנה עורף לציבור המדהים הזה, אבל חמור מכך, לערכים שהוא נושא. וזו בדיוק ההזדמנות להציב את האלטרנטיבה. בממשלה הזו שלצערנו הולכת הרבה יותר מדי שמאלה, היינו פשוט נעלמים. האמת שלנו הייתה מגומגמת, מטושטשת, מתפשרת. היינו נאלצים ליישר קו עם דברים שרחוקים מאוד בעולם הערכים שלנו. את זה אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. את זה אנחנו לא יכולים להרשות למדינת ישראל. מן האופוזיציה נוכל לחזור סוף סוף ולומר את האמת שלנו בצורה הכי מחודדת שיש. ומדינת ישראל חייבת את זה. נהיה אופוזיציה ימנית, אמונית ועניינית. חבריי בליכוד, עזבו את קרבות האגו והכיסאולוגיה שאתם מנהלים ממש בשעות האלה מול נתניהו. לא עזרתם אומץ לכתוב את הריבונות ואפילו לא את המילים יהודה ושומרון בקווי היסוד של הממשלה. אם אין לכם אומץ לכתוב, מה הסיכוי שיהיה לכם אומץ להתייצב מול נתניהו בהמשך הדרך ולתבוע ממנו לבצע? אם הממשלה הקרובה תביא ריבונות מלא מלא, אנחנו נתמוך בה מלא מלא. אם חלילה הממשלה תתמוך בהקמת מדינה פלסטינית או אפילו לא תתנגד לה באיזו קריצה, היא תמצא אותנו עומדים מולה ונאבקים בכל כוחנו. אחי החרדים, לצערי ויתרתם אפילו על המילים סטטוס קוו בקווי היסוד. עד כמה ניתן להאמין שתעמדו על כך בפועל? אם תשמרו על זהותה היהודית של המדינה, תמצאו לצדכם אופוזיציה עם שותפים נאמנים. אם חלילה תפגעו ביהדותה של המדינה, או תאפשרו באופן פסיבי פגיעה שכזו, נלחם בכם בכל תוקף. לא ניתן לכם לברוח מזה. נהיה כאן בכל יום ובכל שעה כדי להזכיר לכולכם מאין באתם, בנו, ולאן אנו הולכים. חברים, הציונות הדתית נשארת מאוחדת. כשליחים שלכם נצעד יחד זקופי קומה לאופוזיציה. אופוזיציה ימנית, אמונית ועניינית. תודה רבה. ו? כן, ועכשיו איילת שקד. הגוש עשה את שלו, הגוש יכול ללכת. הלכנו עם ראש הממשלה בנאמנות גדולה, תקופה ארוכה.
גם עבדנו איתו כמעט בשמונה שנים כבר, משהו כזה, וגם בשנה האחרונה, כמו שאמר לי אחד מראשי המפלגות החרדיות היום, הגוש הביא אותו עד הלום. אני חושבת שגוש הימין זה היה רעיון פוליטי טוב, רעיון פוליטי ששירת את מחנה הימין ואת העקרונות של מחנה הימין, וצר לנו מאוד שנתניהו בחר לפרק אותו ברגע שהוא מצא קלה חדשה מגוש השמאל. היום הייתה אמורה לקום ממשלת שמאל בראשות נתניהו, ממשלה שמפחדת לכתוב את המילים יהודה ושומרון בקווי היסוד שלה. היא לא מפחדת לכתוב את הנגב והגליל, שזה חשוב מאוד, אבל היא מפחדת לכתוב יהודה ושומרון. שלושה דגלים מרכזיים הניף הימין במערכות הבחירות האחרונות. את דגל הריבונות, וכמו שאמרו חבריי, מישהו ראה משפט אחד על הריבונות בהסכם הקואליציוני? לא. הם מפחדים. יכול להיות שמאמיר פרץ ואיציק שמולי, שהתראינו לא פעם בשבועות האחרונות, בשבועות האחרונים נגד ריבונות, או מגבי אשכנזי ובני גנץ, שגם אותם שמעתי אומרים שהם ישימו לריבונות ברקס, יכול להיות שהם מפחדים מגורמים בינלאומיים, אבל ממישהו הם מפחדים. אנחנו לא היינו מפחדים, היינו דורשים להכניס את המילים האלה לקווי היסוד. הדגל השני זה הדגל המשפטי. סלאח א-דין נמכר למעוזי השמאל וההסתדרות. אני התחלתי במהפכה לפני 5 שנים, במקרה הטוב היא תיעצר, במקרה הרע היא תחזור אחורה. והדגל הכלכלי, כשאני הצטרפתי לבנימין נתניהו ב-2006 והלכתי להיות מנהלת הלשכה שלו, אני הלכתי לעבוד איתו בגלל שהערכתי אותו על מה שהוא עשה כשר אוצר. ממשלת ישראל היום, מדינת ישראל, סליחה, נמצאת היום במשבר כלכלי ריאלי חמור מאוד. דרך אגב, אני רוצה לנצל את זה לקרוא לממשלה, תחזירו כבר את מערכת החינוך ללמידה מלאה, תפתחו את המסעדות, את החנויות כמו שצריך, תרקחו את התו הסגול, אין צורך בסגר הזה, ברגולציה הזו, תשחררו, משפחות מתרסקות, אנשים קורסים, בלי סיבה, הגיע הזמן לשחרר הכל. הגיע הזמן כבר קודם, אבל אם לא עשו את זה קודם, בוודאי עכשיו. בכל אופן, נתניהו, שהוא גם איש של כלכלה חופשית, נתן את ההגה לעמיר פרץ. אוקיי, אלה הדברים. שמענו קודם לכן את השר נפתלי בנט, אחריו השר בצלאל סמוטריץ', חברת הכנסת איילת שקד. נאום העצמאות של נפתלי בנט, יוצאים לדרך חדשה, אלטרנטיבה לנתניהו. מתי טוכפל, דרך נסכם את הדברים האלה. אם היה עוד איזשהו דיבור על מסע ומתן בין ימינה לבין הליכוד, עד להשבעת הממשלה ביום ראשון, זה לא הולך לקרות אחרי הדברים האלה. כנראה שלא. תמיד, אתה יודע, להשאיר חרך, אנחנו מכירים את הנפשות הפועלות. נפתלי בנט ואיילת שקד נכנסו לפוליטיקה בשנת 2013, מיד התמנו לתפקידים בקואליציה, היא הייתה אז יושבת ראש עשייה, הוא היה שר הכלכלה, ולמעשה זו הפעם הראשונה, שאומנם רשמית עדיין בקואליציה עוד כמה ימים אולי, אבל נאום אופוזיציוני ראשון שלהם, מאז שהם בחיים הפוליטיים, ואפשר לראות את ההבדל. בן אדם שהוא באופוזיציה משוחרר יותר, מדבר נוח יותר. ראינו את ה, למשל שהם הקימו את הימין החדש, כמו איזו הצגה שהם דיברו מול הפרומטר, רודי ברידי. משפט אני, משפט את, כן. ועכשיו תראה איזה מתודות, איזה שאלתי את עצמי תוך כדי הנאום, רגע, הוא אומר את זה מהראש או שכתוב לו? לא, אי אפשר היה לדעת. ברוב שזה היה מקצועי, הוא נינוח, ובאופוזיציה הם לא יעשו חלים כלים לנתניהו, מבחינת נתניהו זה יהיה אתגר מאוד גדול שהם יהיו בחוץ. כן, גם בתוך האופוזיציה יש מורכבות שעוד נדבר עליה בהמשך. דוקטור דנה רביב, איך את רואה את הנאום הזה של בנט? טוב, תראה, קודם כל אני חושב שזה הנאום הכי טוב שהיה לבנט אי פעם שאני שמעתי. זה נאום עם הרבה בגרות, עצמאות. אולי זה בעצם טקס ההתבגרות של בנט והיציאה שלו מכבלי נתניהו, הכבלים, אתה יודע, המטאפוריים. אני חושבת שנתניהו, שהתגלה כווירטואוז לכל אורך התקופה הזאת של למעלה משנה, עושה פה טעות חמורה היום, שגיאה פעמיים. אחת בזה שהוא בעצם זורק את, מפרק את הגוש, זורק את ימינה מחוץ לממשלה, למרות ש...
ימינה הייתה נאמנה לו, ובעצם הייתה חלק מהגוש שאפשר בכלל את עמידתו פה היום והרכבתו את הממשלה. אבל אחרי שדיברת על הנאמנות והבגרות של בנט, אולי יש כאן גם מידה מסוימת של יהירות וקצת ניתוק מהמציאות. כשהוא מדבר על אלטרנטיבה לנתניהו, צריך לזכור, בנט לא עבר את אחוז החסימה לפני כמה חודשים. זה נכון, יש פה גם סוג של ילדותיות, בזיזות וכולי, אבל נתניהו לא רוצה את בנט בממשלה. הוא לא רוצה, ברגע שיש לו את ה-61, הוא לא רוצה את בנט בממשלה. הוא לא צריך את בנט בממשלה, הוא יכול לזרוק אותו. עכשיו, הטעות השנייה שאני רוצה לדבר עליה, זה מה שהוא עושה עכשיו בקרב בחירי הליכוד. יש בוקה ומבולקה שם, הוא מזלזל, הוא מתעלם לחלוטין, למשל, מגדעון סער, שעדיין יש לו כוח בתוך הליכוד, והליכודניקים אוהבים אותו. הוא מזלזל ומתעלם מהנגבי, ועל סלם, וגמליאל. והשאלה וכולי, מה הדברים האלה? להיות, אגב, יכול כן. להיות, יש פה מצב, שאולי בעצם עכשיו הוא יוצר לו אופוזיציה, גם מתוך המפלגה, גם מבחוץ, והלאה ייפגשו. הדברים האלה של בנט, את אומרת, בתוך חלון הזמן הזה שבו הם נאמרים, אל מול המשבר שיש לנתניהו בתוך הליכוד. יכול להיות שהוא ייצור אופוזיציה, חיבור בין בחירי הליכוד ל... טוב, עוד מעט נרחיב גם על זה, דינה דיין. מה נשמע? מצוין. מה נשמע? מה את שומעת? אני מסכימה, זה באמת נאום עצמאות, ללא ספק. אני חושבת שלאורך כל השנים האחרונות בעצם הם המשיכו להיות הילד ונפתלי העוזרים של ביבי במשרד שלו. הם לא הצליחו לצאת מהפוזיציה הזאת, ולמרות שהם היו שק החבטות שלו פעם אחרי פעם, הם נשארו נאמנים ובאמת הביאו אותו עד הלום, שזה פשוט רמת החוסר, זאת אומרת, בן אדם אפילו לא סופר אותם. דינה, אבל יכול להיות שכל הסיפור הזה של מי שרואים את עצמם כמייצגים של הציונות הדתית, פס מעולם, כי אומר נתניהו, אתם לא המייצגים של הציונות הדתית, אני מיניתי 3 שרות בממשלה הזאת מתוך הציונות הדתית, ציפי חוטובלי, אורית פרקש, ותעזרו לי עם השם השלישי, מתי. חוטובלי, פרקש. ומי יש לנו שם? יש עוד שם. אז אני הבאתי את הייצוג לציונות הדתית כפי שאני רואה אותה. אתם לא מהמייצגים. אני חושבת שזה, בעיניי זה לא נכון, ואני חושבת שהסיבה לחוסר ההצלחה של בנט ושקד בשנים האחרונות, הייתה זה שהם התחבאו מאחורי, בוא נגיד את זה ככה, אני לא רואה לעולם את בנט האשכנזי הלבן, מצליח להיבחר בליכוד כיור הליכוד. לא משנה כמה אספירציות כאלה יש לו. Okay. והוא חייב להבדיל את עצמו, ובעצם לעשות את הבידול לציבור שהוא כן יכול לייצג. להיות יור הליכוד, להיכנס למרכז הליכוד, ולהתחבק שם עם כולם, ולהזיע שם עם כולם, בוא, טוב, זה לא יקרה. זה לא שמזרחי אחר הצליח לעשות את זה בינתיים. טוב, זה גם נכון, זה גם. עוד אפשר להרחיב עליה בהמשך. אנחנו חוזרים עכשיו אל הכנסת, לכן יערה זרד ודניאל רוטבנרי, בבקשה, בנות. כן, אז שוב ערב טוב לכם. נמצא איתנו חבר הכנסת רם בן ברק מסיעת יש עתיד. אני מוכרחה לשאול אותך משהו. תראה, כשהיו הבחירות האחרונות, יום אחרי זה אתה ואני שוחחנו, ראיינתי אותך לישראל היום, כשכולם דיברו ואמרו שהנה 36 מנדטים לליכוד, אני אזכיר לך אחרי המתגמים שלא היו, לא היו עד הסוף, בוא נאמר כך, אמרת לי, תשמי, דניאל יקרה, אני איש מוסד בעברי, ואני יודע עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ואמרת לי כך, שהיו מבצעים שהאמנת שבהם כבר שום דבר לא יכול להשתנות, וברגע האחרון זה קרה, ומכאן השאלה שלי אליך, ביום ראשון באמת תהיה לנו השבעה בשעה אחת? אני לא בטוח, אבל אני לא יודע. זה נראה שכן, צריך להגיד את האמת, זה נראה שכן. לא סיפרתי לך באותו רעיון, שהיו גם פעמים שטעיתי כשאמרתי אוקיי. את זה. הלכתי עם הטוב. אבל זה נראה שכן, וזה בעיניי, זה מצער מאוד. אני בא עכשיו מההפגנה של הדגלים השחורים. אני רואה כאן אנשים שחרדים, שלוקחים להם את המבנה השלטוני שלנו, ומשנים אותו, ואני חושב שהם צודקים. הממשלה הזאת היא מעבר לזה שהיא גדולה, בזבזנית, ובתקופת משבר מאוד מאוד גדולה של מיליון מובטלים, באמת מצב כלכלי מאוד מאוד קשה, היא גם תהיה ממשלה שלא תוכל לתפקד, היא פריטטית, בעצם אחד מטיל וטו על השני, היא מסורבלת, היא גדולה, היא מיותרת, שמעתי שעכשיו אורלי לוי יש לה שר מה זה, לקידום הקהילה, זאת אומרת, זה עזוי, ובמשרדים עם 2 שרים,
ככה לא מטפלים במשברים, זאת לא ממשלה, זאת ממשלה. השאלה אם, אתה יודע, אומרים בכחול לבן אחת התלונות המרכזיות על באמת סיעת יש עתיד תלם, הם אומרים שרציתם למשוך לבחירות רביעיות. מה אתה מרגיש? כאילו זה היה פתרון עולם? זה ממש לא נכון. תראי, אנחנו חושבים, חשבנו וחושבים. בכחול לבן חלק אולי כבר לא חושבים ככה, שלא יכול שבמדינת ישראל יהיה ראש ממשלה שהוא מואשם בשוחד. זה לא יכול להיות, כמו שלא יכול להיות מנהל בית ספר מואשם בשוחד, ולא יכול להיות מנהל ועד בית מואשם בשוחד. נבחר ציבור זה קצת אחרת, והציבור בחר בו. נכון, נבחר ציבור זה קצת אחרת, ולכן החוק לא צריך לאפשר את זה. החוק לא צריך לאפשר את זה, החוק המסוים הקיים היום מאפשר את זה. זה גם מה שבג"ץ אמרו. אז למה אתם לא מתיישרים עם החוק? ולכן אנחנו לא נתיישר עם החוק הזה, אנחנו רוצים לשנות את החוק. אתה יודע, חוק עושים אנשים וחוק יכולים לשנות אותו, מה גם שהוא גם הגיוני. ולכן באנו ואמרנו, אנחנו, יש לנו רוב, נשנה את החוק. אני מנסה להבין מה זה היגיון עבורך, כלומר זה סותר את בחירת העם. אתה אומר זה לא הגיוני. לא, זה לא סותר את בחירת העם. אין כאן בחירות ישירות עדיין. אין כאן בחירות ישירות, יש כאן בחירות למפלגות. זה שנתניהו הצליח לייצב את עצמו בליכוד כאילו שזה בחירה ישירה, עדיין זה לא זה. עכשיו אני מזכיר לך, את יכולה להגיד אלף פעם שזה מה שהעם בחר, זה לא מה שהעם בחר. בסופו של דבר, כשנגמרו הבחירות, היו 62 מנדטים שלא רצו ביבי נתניהו, ו-58 שכן רצו ביבי. היום הקואליציה 72 מנדטים. כל הקואליציה 72 מנדטים, כי הרבה מאוד מהאנשים, הרבה מאוד האנשים שעומדים כאן, והרבה מאוד, כ1,300,000 איש, יצאו להצביע והצביעו שהם לא רוצים את נתניהו ראש ממשלה. ולצערי, שני רמטכ"לים מצמצו במהלך הקרב, ובמקום לנסות להשלים את הקרב ולסיים אותו עם ניצחון, מתמצו ונכנסו לממשלה של נאשם בפלילים. אתה הופתעת מהמהלך הזה? כי כל הקרעים בכחול לבן והסדקים כבר היו ברורים מראש. מאוד הופתעתי. באמת? מאוד הופתעתי. כי החזקתי מאנשי כחול לבן כאנשים ערכיים שעומדים על העקרונות שלהם. הרי לא הכל מסתכם ב... תראי, אני נכנסתי לכנסת לפני שנה וחצי בערך. וכשנכנסתי, אני לא יודע אם את שאלת אותי או מישהו אחר, אני מעדיף להתראיין אצל מרואיינות, כן, אז מישהי אחרת. מהדר, נפלא, אנחנו גם... ואמרו לי, אתה בא לקדנציה? אמרתי, לא, אני בא לקריירה, מפני שפוליטיקה זה לא משהו שאתה עושה היום, ואם אתה לא מסתדר לך, אתה מחפש עכשיו איך לעשות כסף בחוץ. אני בא לקריירה, יש לי אידיאולוגיה, יש לי דברים שאני מאמין בהם, אחרי שאני מאמין בהם, ואני מתכוון לשנות אותם. ייקח לי שנה, שנה, ייקח לי 10 שנים, ייקח לי 10 שנים. אני רוצה מדינה יותר טובה לילדים שלי ולנכדים שלי, בשביל זה באתי אחרי קריירה במוסד, וזה מה שאני מתכוון לעשות. חבר הכנסת רם בן ברק, הדברים ברורים, תודה. תודה רבה לך על השיחה הזו. אמיר, אנחנו חוזרים אליך לאולפן, נמשיך להתקן מכאן. תודה רבה. יערה זרד ודניאל רוטב-נרי בכנסת, עוד נשוב אליכם בהמשך הערב הזה. אנחנו עושים הפסקה קצרה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרתם אלינו, אנחנו לוקחים לכמה דקות הפוגה מעניינים הפוליטיים לטובת כותרת לא פחות חשובה ללא מעט הורים. אנחנו איתך, יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, יום ראשון, 8 בבוקר, מערכת החינוך כולה מחדשת פעילות, חסל סדר קפסולות. כן, אני מקווה מאוד שגם אתה וגם שאר הצופים זוכרים עדיין שצריך להכין סנדוויצ'ים לילדים ואיך עושים את זה, להוציא את הלחמים מראש כבר בלילה לפני, כי ביום ראשון מערכת הלימודים חוזרת לסדרה ממש מגיל לידה ועד כיתה י"ב, כאשר חסל סדר קפסולות, כאמור, כל ילדי בית הספר יחזרו, כאשר יהיו כמה התאמות למתווה של הקורונה, לחיים אצל הקורונה החדשים, תלמידי בית הספר יצטרכו להיות עם מסכות בחוץ בשטחים פתוחים, מכיתה ד' ומעלה גם בתוך. הכיתות יצטרכו להיות עם מסכות בכל שעות היממה. להזכירך, אנחנו לקראת שרב לא קל בימים הקרובים. גם היציאה לחופשות, לפוגות בין השיעורים, תהיה מדורגת, כאשר בכל שעה, בכל זמן נתון, תהיה כיתה אחרת בהפסקה, כך שלא יהיו התגדודיות והתקהלויות המונים. יש עוד כהנה וכהנה תקנות והנחיות למסגרת המתווה הזה של החזרה לשגרה. כן, וצריך לומר בהקשר הזה, יאיר, שראש הממשלה בהחלטה הזו, אני לא יודע אם לומר נכנע, אבל נאלץ ליישר קו עם ראשי הרשויות שבעצם ראו במתווה הקודם של חזרה מדורגת ללימודים כמשהו שהוא פשוט בלתי אפשרי ליישום.
כן, זאת אומרת, היו המון שיטות והמון מחשבות ורעיונות איך לקדם את החזרה ללימודים, כאשר ההבנה היא שבלי חזרה מלאה ומוחלטת של מערכת החינוך, לא ניתן להחזיר את המשק, לא ניתן לחזור לחיי עבודה התקינים כמו שאנחנו מכירים ומנסים לעשות למשק שנמצא באמת במצב לא טוב. ולכן אני שוחחתי קודם לכן עם בכיר במשרד הבריאות, והוא אומר לי, אמרתי לו, מה קרה, פתאום שניתם את העמדה שלכם, איך פתאום רק אתמול חששתם, עוד לא פותחים את הרכבות, אני מזכיר לך, ועכשיו פתאום הכל פתוח. הוא אמר, תשמע, אנחנו מבינים שאין ברירה, אנחנו עומדים מאחורי המתווה, ואנחנו מאוד מקווים שבמערכת החינוך, המורים וצוות ההנהלה, הם יהיו אחראים לאכוף ולעמוד על התקנות וההנחיות, כאשר ההבנה שזה מה שיכול לבוא, למנוע התפרצות נוספת של קורונה. באשר לבתי ספר שיתגלה בהם מקרה של קורונה, כל בית הספר ייסגר ותאריך בדיקה וחקירה אפידמיולוגית, כך שתמיד מערכת הבריאות ומערכת החינוך תהיה עם אצבע להשלט או אצבע להדק, כן. וידעו לעצור את זה. מתי שאפשר. כן, ובכל זאת גם קובעים את הראשון ביוני כאיזשהו תאריך לבחינה מחדש, תמונת מצב בתאריך במועד הזה. יאיר קראוס. הראשון ביוני אגב זה לא לכלל מערכת החינוך, אלא רק לאותם אזורים שמצאים היום, אזורים אדומים, אוקיי. תרצה, אזורי התפרצות, הם לא יחזרו ללימודים גם ביום ראשון הקרוב. אז זו הבהרה חשובה. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, תודה. תודה רבה לך. חוזרים עכשיו לעניינים הפוליטיים. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, אתה ממשיך להתעדכן כל הזמן. הושלם סבב המינויים בכחול לבן. נכון, הרשימה המלאה הנה כאן. אם אתה רוצה אני אקריא אותה? תן לנו, כן. טוב, אז חבר הכנסת בני גנץ הוא ראש הממשלה החלופי ושר הביטחון, גבי אשכנזי שר החוץ, אבי ניסנקורן שר המשפטים, אמיר פרץ שר הכלכלה והתעשייה, איציק שמולי שר העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים, מיקי חיימוביץ' לא תתמנה להיות שרה, אלא יושבת ראש ועדת הפנים והגנת הסביבה, יועז הנדל, שר התקשורת, מיכאל ביטון, שר במשרד הביטחון, חיילי טרופר, הוא שר התרבות והספורט החדש, צביקה אוזר, הוא יושב ראש ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, אורית פרקש, השרה לעניינים חברתי, אסטרטגיים, היא גם תהיה חברה בקבינט, מירב כהן, השרה לשוויון חברתי וגמלאים, אסף זמיר, שר התיירות, יזהר שי, שר המדע, עומר ינקלביץ', שרת התפוצות, פנינה תמנו שטה, שרת הקליטה והעלייה, אלון שוסטר, שר החקלאות, רם שפע, יושב ראש ועדת החינוך, ואיתן גינצבורג, יושב ראש ועדת הכנסת. כן. יש פה פאזל שהושלם, אין לו, אם סופרים את מספר חברי הכנסת שיש לו, שיהיו חברים גם בוועדות, לא רק ברשות הוועדות, נדמה לי שאין לו. זה אותם ח"כים שהצטרפו. פרלמנטרים פשוטים, עובדים אין, מן השורה. אין, אין לו את מי לשים. כן. הוא דיבר, שמענו שהוא מתכוון אולי לשים כמה מהמינויים כמינויים מקצועיים, ולא לבזבז את ארסנל חברי הכנסת, כי אז לא יהיה לו מי שיעשה את העבודה בוועדות. אגב, זה אומר משהו, מתי, לגבי החוק הנורווגי? כלומר, יכול להיות שכן יראה את החוק כדי לאפשר הכנסה של חברי החוק כנסת? בוודאי, החוק הזה מקודם. היה איזה פליק פלק בגץ, חשבנו שאולי הוא ירד מזה, אבל הוא לא ירד מזה. הוא מינה את החברי כנסת לשרים, והוא צריך חברי כנסת שהשרים יתפטרו מהכנסת. זה חוק נורווגי מלג. אין שום סיכוי לעבור בבגץ. שום סיכוי. לא יעבור. גם אני מסכימה. מעניין. אוקיי, אנחנו חוזרים עכשיו לכנסת. לכן יערה זרד ודניאל רוטבנרי, בבקשה. שוב שלום אמיר, אנחנו לאורך כל הזמן הזה אנחנו שומעים את הפגנת הדגלים השחורים, הם נמצאים כאן, הם מפגינים, הם מתנגדים להקמת הממשלה, זה כבר לא חדש, אבל כפי שאמרנו, כרגע, מאחר ואין השבעת ממשלה, אז הכנסת לאט לאט מתרוקנת, החגיגיות קצת נגמרה, אפילו האווירה קצת הגמומית. אנחנו רוצים לפנות לחבר הכנסת אורי מקלב, שלום. שלום וערב טוב. איך אתה מתייחס למסיבת העיתונאים של השר נפתלי בנט, השר היוצא בקרוב, הדברים שהוא אומר, בעצם הוא מוציא את עצמו לחלוטין, הוא אומר, אני לא נכנס לקואליציה, אני נשאר בפוזיציה. כן, אבל הוא אומר שלא נאמר כלום ואין כלום, אבל זה אמירה למשהו שעומד מאחורה, בכל אופן שמישהו שמצפה שכן עם משהו. מי שאומר, היה צריך להגיד דברים אחרים, סגרנו את הבסטה, נתנונות, אנחנו ככה וככה. אני חושב שהדלת עדיין, יש איזה רגל בתוך הדלת לפני שנסגרת, ומי שיודע גם בממשלה ובכלל בכנסת, הדבר הלא צפוי הוא הצפוי דיינו, הכל נעשה כאן, הרגע האחרון מקבל איזה מימד אחר והתכנויות אחרות לגמרי, בעת נעילת שער, אז תח לנו שער, יכול לקרוא בדיוק הפוך מה שאנחנו רגילים בכל
בכל מקום. ואני חושב שאז יש גם פשרות משני הצדדים. צריך להיות מוכנות של שני הצדדים. כואב, המסיבת העיתונאים הזאת, זה שימינה לא נמצאת איתנו, זה, אני חושב שזה לא נכון, זה לא טוב, זה גם לא מגיע, אבל זה הלכנו בדרך ארוכה ביחד. אבל אני חושב שעדיין יש סיכוי שזה יקרה משהו בסוף. סגן שר התחבורה, איך אתה מקבל את ה... פניך לא כל כך, או כן כל כך, מה בליבך? לא פשוט, נכון, הנושא שבכלל הקמת הממשלה עדיין לא הוקמה, אבל הסגן יגיע, וכשיגיע, אני חושב שיש לנו הרבה יעדים ופעולות לעשות. גם משבר הקורונה רק העצימה את הבעיה של תחבורה ציבורית בכלל, והשקעות בכלל ותשתיות. מי יודע מה ילד יום ואיך המדינה תיראה כשתקום ממשלה, ויצטרכו עכשיו באופן המעשי להיכנס לכל המשרדים, לכל פעולות הממשלה, מה יקרה. ואיך אתה מתאר את העבודה עם השרה? אנחנו עובדים, מיד שהיא נמצאת פה, אנחנו כבר ביחד, אני חושב שיש שיתוף פעולה. שרה שיודעת, מכירה, ודאי שאם אני מייצג ציבור, באופן כללי, בסך הכל הצרכים הם משותפים, אבל גם כשיש מוכנות, כשיש ידע, כשיש הבנה, יש הוקרה לציבור, אני חושב שהכל יהיה קל. זה הרי בסופו של דבר זה להכיר את הבעיה, לשמוע אותה, והרצון והיכולת גם להשקיע מאמץ. אני חושב שתהיה באמת הרמוניה, זה יכול להקל, אני באתי להקל על השרה, לא להכביד על השרה. נוכל לעשות עבודת שיתוף פעולה. אני חושב שהניצחון, הבסיס הניצחון זה שיתוף פעולה. התקדשויות אנחנו רואים שלא לא מגיעים לשום דבר. הרב דניאל, מדבר חבר הכנסת מקלב על להקשיב לציבור, ואני רוצה להזכיר שחבר הכנסת מקלב עמד בראש הוועדה לפניות הציבור, ועדה שראינו בשבוע האחרון הרבה מאוד זלזול כאשר היא הוצאה לימינה. מה הוא חושב על העניין הזה? כי הוא הצליח לעשות עבודה מצוינת בוועדה הזאת. שואל אמיר מהאולפן, עמדת בראש הוועדה לפניות הציבור, עשית עבודה באמת יסודית וטובה שם, והשבוע ראינו זלזול ממפלגת ימינה, כאילו אין משמעות לוועדה הזו. מה דעתך על העניין הזה? אני לא חושב שאין משמעות, אני לא חושב שהבינו את המולי הקוניטציה הייתה, תשמע, שאתה נותן לי זו ועדה, היא לא ועדה שהיא נקראת ועדה בכנסת, שנמצאת ברשימת הוועדות הקבועות, היא נקראת ועדה זמנית. מאז ומתמיד נשמע דבר כזה, איך אמר פעם הנשיא שהוא היה יושב של הכנסת, ועדת פניות הציבור, חוץ מנושא האטום, היא יכולה לטפל בהכל. אבל היא ועדה שהיא לא רשמית, היא ועדה שכל פעם יוצאים אותה מחדש, אבל זה בא לצורך, אני לא חושב, איך שאני מכיר, דווקא מפלגת ימינה, אנחנו ראינו משרד התחבורה, אפרופו מה ששאלת מקודם, שר סמוטריץ' בכל אופן שנה היה, הוא שם דגש על פניות ציבור, הוא גם מציינו אותו, שההצלחה שלו, הוא היה גם עונה לי בשלוש לפנות בוקר, היה עונה לכאלה נושאים ב-12 בלילה, הוא שם את הדגל הזה, הוא הניף אותו חזק, וראי כמה שציבור אהב אותו וכמה שציבור רוצה אותו. וזה גם הציבור, הנושאים זה מה שהם רוצים, הם לא מדברים על דברים למעלה. הגזירת סרטים פחות מעניין אותם, מי נותן את התשובה? ועכשיו פניות ציבור זה באותה מידה, הם מציפים את הדברים, הם בעצם אומרים שהכנסת הם לבחוריה ולא נבחרה. זה הקשר שמעצים את עבודת הכנסת. הציבור רואה, הנה אני פונה במכתב ותראה כמה ועדה, והנה דנים בזה, והנה השר מגיע, הנה המנכ״ל מגיע. זו ועדה מאוד חשובה, אבל כשמדברים ממש בנראות, איך זה נראה, איך ועדה יוקרתית יותר או לא, זה נקרא ועדה של היום יום שמלכלכים את הידיים קצת. אז מה, כיסיולוגיה, ימינה? זה מה שמעניין? אני לא רוצה לקרוא את זה במילה הזאת, אולי של זה אולי משמעות פחות אולי פוגעת, אבל לך מותר. אבל אני לא יכול לעשות את זה, אבל אני חושב שכן זה משהו פרסונלי. בסופו של דבר, הם מפלגה שהיו רגילים למשרדים רבים. הרבה, וכשמדברים על 6 חברי כנסת, אנחנו, אני יודע שאנחנו, אנחנו דווקא רמנו, אנחנו לא נמדוד את החלוקה בינינו במד כזה שהוא בפלס, שהם קיבלו יותר, אנחנו מוכנים לתת להם חבל יותר ארוך, אבל בסופו של דבר, יש שם, זה גם 3 מפלגות, הרבה יותר קשה לחלק את ה... אין בו כדי חלוקה, יש מושג תלמודי שאין בו כדי חלוקה, יש דברים שאי אפשר לחלק 2 משרדים ל3 שרים. אותי מעניין מאוד לראות איך יאיר לפיד ובנט וליברמן יסתדרו שם ביחד, אולי בנט ולפיד ככה יחזרו להיות אחים, יש סיכוי כזה? אני לא יודע, אני מקווה שבמהרה הם יחזרו אלינו, שהשבט אחים תהיה אצלנו ולא במקום אחר. הם יכולים להיות גם אופוזיציה בתוך האופוזיציה, שאני מכיר את סמוטריץ' שהוא לא ייתן להיות את התענוג להיות שוט אופוזיציה, אבל יהיה גם, נראה משהו חדש בכנסת הזו, שיהיה אופוזיציה בתוך האופוזיציה. אופוזיציה בתוך האופוזיציה. זה יכול להיות מעניין, אבל אני מאוד מקווה שאנחנו לא נראה את זה. אני חושב שיש אחריות, בסופו של דבר, העת הזו באה ואומרת, רבותיי, זה עוד מעט נגמר, אנחנו צריכים להתעסק באמת בדרושים. ממשלה רחבה עם כתפיים רחבות יכולה לעשות דברים שאנחנו כאזרחים רוצים את זה, מצפים את זה. ממשלה שכל מה תהיה תלויה, היא תלויה ונופלת ולא נופלת, היא צריכה לרצות את זה, לא נוכל לטפל באופן אמיתי מהמשבר. תודה, חבר הכנסת אורי מקלב, ובהצלחה בתפקיד, ובעזרת השם שתושבע ממשלה ביום ראשון. בהצלחה לכולם.
אמיר, חזרה אליך לאולפן. כן, צריך הרבה בעזרת השם עד יום ראשון. כל הזמן, אבל במיוחד ביום ראשון. לגמרי. תודה רבה, יערה זרת ודניאל רוט אבנרי, עוד נשוב עליכם בהמשך. מתי, רק הערה אחת לדברים של חבר הכנסת מקלב, כי רציתי להפנות אליו את השאלה, האם יש עדיין טעם בפנייה של חברי הכנסת החרדים, כפי שראינו אותם השבוע, לנסות בכל זאת לגשר מול ימינה, אבל נדמה לי שמהתשובה שלו על אופוזיציה בתוך האופוזיציה, זה כבר לא יקרה. תראה, אני חושב שהאמירה הייתה צריכה להיות הרבה יותר נחרצת. ראש הממשלה הוא אחראי, הוא הכתובת, וגם כשהראשי המפלגות, ראש המפלגה שלו, של מקלב, וראש מפלגת ש"ס, הם פנו בהקשר הזה לצרף את ימינה, הם פנו לנתניהו, לא פנו לשני הצדדים, כן. ועשו את הדיפלומטים, הם פנו לנתניהו, הוא אחראי. אבל יחד עם זאת, אם אריה דרעי היה מוכן לתת לבני גנץ ערבות שנתניהו מקיים את ההסכם, אז אתה לא מוכן לעשות, לתת את אותה ערבות לנפתלי בנט? ואנחנו רואים פה הרעיון של, או שעכשיו, הדברים של אורי מקלב, הם התחמקות. הוא מתחיל להסביר למה הם באופוזיציה. הם היו צריכים לדפוק על השולחן, ליצמן, גפני ודרי, לבוא לביבי ולהגיד לו, חביבי, הם בחוץ, אנחנו בחוץ, אנחנו גוש אחד. זה הגוש, עליו נלחמנו כל החודשים. ואת זה הם לא עשו. אוקיי. אבל דנה. אנחנו רוצים. מיד, דינה, כן. רציתי להעיר משהו לגבי הרשימה שמעתי קרי כרגע, שתוכף לקרי, לגבי ה-20. אני חושבת שפעם ושנה אנחנו יכולים לראות אחרי הרבה מאוד זמן שיש כמה מינויים שפשוט תפורים לשרים שקיבלו אותם. אם אנחנו מזכירים את פנינה תמנו שטה, שהיא תפורה לשרת הקליטה והעלייה, אז היא יושב עליה, תפקיד שיושב עליה כמו כפפה ליד, והיא עושה היסטוריה, השרה האתיופית הראשונה ושרת הקליטה, בהחלט סגירת מעגל מבחינתה. אנחנו רואים עוד מינוי ראוי לדעתי, זה מינוי של חילי טרופר לשר התרבות. אנחנו רואים את המינוי של מירב, של מירב כהן לשרה לשוויון חברתי, היא התעסקה בזה הרבה מאוד. כן, היא מקבלת לאחריותה גם את נושא ניצולי השואה. ניצולי השואה, הזקנים, כן. ההתאמרות בהם. אני חושבת שבאמת, בסופו של דבר, אנדל בתקשורת, אני חושבת שבסופו של דבר אנחנו רואים פה משהו לזה דופן, אגב, אמיר. והכי חשוב בעיניי, אגב, איציק שמולי בתפקיד שר הרווחה. נכון, שכחתי, פשוט הרשימה כל כך ארוכה ששכחתי, אבל איציק שמולי זה בהחלט, בהחלט. גם לציין את מיכאל ביטון. מינוי ראוי ביותר, אני חושבת שאנחנו, זה פעם ראשונה שאנחנו רואים כזאת התאמה בין השרים לתפקידים, ואני חושבת שזה משהו שלא ראינו פה הרבה זמן. כן. בתחום בברק, אגב. דינה, בבקשה. לגבי מה שדיברת באמת בהיבט הפוליטי, אני חושבת שאנחנו הולכים לשבת, ברוך השם, עכשיו, ובנט ואחרים, סמוטריץ' יגיעו לבתי הכנסת, יופעל עליהם לחץ. אני בטוחה כי הציונות הדתית לעת הזו לא יכולה להרשות לעצמה להישאר בחוץ. אני חושבת שגם נתניהו מבין את זה, ואני חושבת שזה חלק ממה שאנחנו רואים עכשיו, דינה, אבל איך בנט ייראה אם יחזור בו, אחרי הדברים האלה ששמעתי ממנו לפני 10 דקות. ראינו דברים ולדעתי, איך בנט יחזור בו, תראה איך הליכוד, ראינו דברים הרבה יותר גרועים. הליכוד עכשיו שמוציא הודעה בתגובה לדברים של בנט, והוא אומר ככה, הליכוד מודיע, בנט זרק את כל מפלגתו לאופוזיציה רק כי לא קיבל את תיק הבריאות. הוא יודע שזאת האמת ולכן הוא מזיע ומשקר. פעם ראשונה שביבי יכול להגיד על מישהו אחר, טוב, שהוא מזיע ומשקר. זה, אולי זה כבר מתחיל להקצין. מי שפרש מגוש הימין זה בנט, שהוא ניהל מגעים עם בני גנץ כדי להיכנס לממשלת מיעוט, וסירב להמליץ לנשיא על ראש הממשלה נתניהו בניגוד להתחייבותו לבוחר, בזמן שראש הממשלה יחיל ריבונות על יהודה ושומרון, כפי שמופיע ומתחייב בהסכמים הקואליציוניים, בנט יבלה באופוזיציה עם לפיד, ליברמן ויזבק, תם עידן בנט. טוב, דינה, נו, אחרי הדברים האלה, כמה שבתות, כמה שבתות בבית כנסת, כמה שבתות בבית כנסת צריך כדי לתקן את זה, כן. אגב, המסע המתן עם בני גנץ היו הודעות כאלה. אגב, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר אף פעם. אבל אני באמת חושבת שפשוט נתניהו לא רוצה את בנט בפנים, הוא היה רוצה את בנט בפנים, בנט כבר היה בפנים, אתה יודע, יש גם שיקולים אחרים, שיקולים פרסונליים שם, וכל עוד הוא יכול לכונן ממשלה ללא בנט, הוא יעשה את זה. דינה, אני רוצה לדבר איתך על אורלי לוי, שסופגת מאז אתמול בשעת לילה את פורסם ההסכם הקואליציוני איתה, קיתונות של תינופת על התפקיד שלה, למשרד שהמציאו לכבודה. מה את חושבת על כל מה שקורה לאורלי לוי? אני כמובן מברכת את אורלי לוי על המינוי הזה. אני חושבת שהיה חשוב מאוד שאורלי תשב בתוך הממשלה הזו
ואני גם מתוך היכרות איתה, למרות כל הביקורות שאנחנו שומעים מהשמאל, אחת הנשים היותר ביצועיסטיות שראיתי בכנסת, אחת הנשים היותר זמינות ופתוחות בכל מקרה ועבור כל נושא, אתה שומע ורואה אותה מגיעה ונלחמת, ואני מאמינה שהיא תהיה שרה טובה מאוד, ודי ברור לי שהיא תחטוף את ההתקפות האלה פעם אחרי פעם. היה, קודם כל היה ברור שיש שם איזשהו הסכם, והיה ברור שהיא גם הגיעה ועשתה את המעבר הזה, כשאני בניגוד לאחרים חושבת שהיא זו שפתחה את הדלת לממשלת האחדות. בעצם המהלך הראשון שלה, ונגיד את זה על השולחן, אמיץ מאוד לעת הזאת, כי כרגע מדינת ישראל, ומי שלא מבין את זה, צריכה ממשלת אחדות. היא עשתה את הסדק בסכר, את אומרת. היא עשתה את הסדק בסכר. וכמובן שחטפה רק בגלל ש... כי אם היית רואה את האוזר או הנדל עושים את הסדק ב... אז זה היה כמובן סדק מאוד אידיאולוגי. אבל כאן ישר את כל הבדיחות שראינו ואת כל הנעצות שראינו, שבעיניי חד משמעית זה רק בגלל שמדובר על אישה מזרחית, רק, ומרשים לעצמם להגיד ולדבר באופן הזה. היא ראתה ועשתה כן, לא ניתוח בגלל, מציאות. את לא חושבת שיש מידה מסוימת לא, של כן, ביקורת אני. בגלל העובדה שהמציאו משרד לכבודה, דבר. לקחו לא, סמכויות אורלי בעיקר, לוי, לקחו אורלי בעיקר, לוי, רק נאמר, רק נאמר על איזה תחומים היא אחראית, לקחו כמה מהסמכויות של המשרד לביטחון הפנים, שנוגעים למאבק באלימות וכן הלאה, בריונות ברשת, לקחו את כל זה, העבירו לסמכותה. אני רוצה להגיד משהו, אורלי לוי היא אישה אמיצה. אישה אמיצה כי היא הבינה איפה אנחנו עומדים, היא הבינה שזה הולך להיות או ממשלת אחדות או בחירות רביעיות, והיא עשתה הכרעה שזו הכרעה קשה מאוד כי היא ידעה גם מה היא תחטוף, ואת ההכרעה הזאת היא אמרה אני עושה את הצעד הראשון, אני קופצת למים ראשונה, ועל זה מגיע לה באמת מעם ישראל בכלל, באמת מגיע לה תודה. ובמקום זה אנחנו חוטפים, היא עשתה פה הכרעה שהיא הכרעה ערכית בסופו של דבר. כי באמת לבוא ולעשות את המהלך הזה זה לא מהלך פשוט. אני חושבת שהיא צריכה לקבל באמת, באמת תודה על זה, ובמקום זה היא חוטפת. אגב, הזכרת, הערה האחרונה, לפני שאני עובר אלייך, דנה, הזכרת את הביקורת שהיא חוטפת, את אומרת, בגלל שהיא אישה מזרחית. ובהקשר הזה אנחנו רואים שיש עוד כמה מזרחים ברשימה הזו, ברשימה הזו, כאלה שמיועדים כמובן להיות בממשלה, שיש נימה מסוימת של גזענות וביקורת רק בגלל המוצא שלהם ולא בגלל דברים אחרים שהם רלוונטיים. כן, דנה. אני רוצה להגיד, אני חושבת שהיא באמת עשתה את הצעד הראשון, אבל זה לא בגללה. זאת אומרת, מי שעשה את הצעד השני ואפשר את זה, זה בעצם האוזר והנדל. היא עדיין הייתה המנדט ה-59, שמולו היה 61 מנדטים אנטי-ביבי. דבר שני שאני... לכן אמרנו, היא זאת שבעצם... כן, אבל זה יכל גם לא ללכת לכיוון הזה. אני חושבת שהיא בהחלט ספגה, היא ספגה, אגב, את כל הביקורת הזאת, גם לפני שנתנו לה את המשרד, שאפשר לגחך עליו וכו'. ומדהים אותי לראות שלמשל פרץ, שהוריד את השפם, הבטיח וכמוה לקח בעצם את קולות השמאל, ושם אותם בימין, כביכול, הוא לא מקבל את אותה ביקורת. הוא עדיין מזרחי, אבל הוא גבר. אז אני חושבת שעדיין יש פער בין אישה מזרחית לגבר מזרחי. יושבת מסתבר, על כל ה... מסתבר שהמעמד של גבר מזרחי הוא גבוה יותר משל אישה מזרחית. אבל עוד פעם, יש אנשים שהם טפר בפוליטיקה. וגם אישה וגם מזרחית זה כבר בעיה. טוב, לא בטוח. היו גם מזרחים אחרים. תראי מה עושים לדודי אמסלם. מינוי שכנראה לא יוצא לפועל לשגריר... לשגריר של לונדון. טוב, נעשה עוד הפסקה קצרה לפרסומות ונמשיך מיד. חזרתם אלינו ואנחנו חוזרים לכן, יערה ודניאל בכנסת, בבקשה. כן, בכנסת השוממת, הייתי אומרת, ככה ממש שוממת. תשמעו, יש פה איזושהי תחושה כזו, אני חושבת יערה, שיכול להיות שנמנענו פה מתמונות היסטוריות בפנים של עצבים, של כעסים, של מתחים. אם לא היה קורונה. בדיוק, אם לא היה קורונה. כלומר, תתארו לעצמכם מה היה קורה, אם יכולנו כולנו להיכנס פנימה, אם כולם היו בפנים, אם יכלו לצלם הכל, לתעד הכל, את כל העצבים, ולא היו באמת חברי כנסת שהיו בוחרים להישאר בבית, או מיד לברוח מהמשכן, זה היה יכול להיראות ערב אחר לחלוטין, אבל הנה אנחנו כאן באוויר הטוב של ירושלים. יש לזה, יש גם יתרונות לקורונה שלא תזכור את התמונות האלה. בוא נגיד שזה הציל באמת את המעמד הקצת מבולבל הזה. נכון, כן, לא, את הדימוי, לא, אתם לא מתלוננות ממש... רגע, אתם לא מתלוננות ממש שחסרות לכם דרמות שם, גם כשאתם יושבות שם בחוץ, בחושך, לבד.
אתה כל כך מדויק. אז הנה, אנחנו כבר לא יושבות לבד, שים לב לזה, מצטרף אלינו חבר הכנסת מיקי זוהר, סיעת הליכוד, שלום רב. ערב טוב, שלום. מה קורה בליכוד? מה יותר פשוט מזה? מה קורה? יש לנו תנועה נהדרת, היא תנועה חיה ובועטת, היא דמוקרטית. כן. ויש בה מרכיב של פריימריס, מה שאין בהרבה מפלגות אחרות, לדעתי כמעט בכלל, למעט מפלגת העבודה קצת ומרץ. ומה לעשות, צריך לכבד את חברי הכנסת, לשבת איתם, לדבר איתם, לשמוע מה הם רוצים, להגיד מה ניתן לתת להם, ולקוות שבסוף הדברים מסתדרים. ראש הממשלה פשוט לא הספיק לשבת עם כולם, לכן פנינו לבני גנץ, ביקשנו ממנו להאריך את הזמן עד ליום ראשון בשעה אחת. אבל אתה מתאר את זה כמו בעיית לוז ותו לא. בעיית לוז ותו לא. כלומר, רק ענייני לוז, דברים לא הסתדרו מבחינת לוז, אנחנו יודעים שזה קצת יותר עמוק מזה. בעיית לוז ותו לא. ביום ראשון בשעה אחת בצהריים תושבע הממשלה, כפי שהתחייבנו, עד אז ראש הממשלה יסיים את הישיבות עם כולם. אנחנו נפתור את העניין. טוב, זה דרך אסתטית לספר לנו על הבלגן האטומי. ראינו את ההודעה של חבר הכנסת דיכטר. בוא, חברי הכנסת לא מרוצים. בסדר, אני יכול להבין אותם, הם כן רוצים שישבו איתם, רוצים לדעת מה מצבם, רוצים לדעת איכן הם עומדים, זה לגיטימי, ואני חושב שזה גם מה שיקרה. אני מניח שזה יקרה בימים הקרובים, יש לנו את מחר ואת היום, כל הלילה, ומחר עד כניסת שבת ומוצאי שבת, ביום ראשון בבוקר, עד אז ראש הממשלה יספיק לדבר עם כולם, יפתור את העניינים, וביום ראשון נקים את הממשלה, ואני מניח שכולם יתייצבו פה ללא יצא מן הכלל, 72 חברי כנסת, להצביע בעד הקמת הממשלה. אני שמעת מחברי ימינה שאתם ממשלת שמאל. נו באמת, זו אמירה כל כך לא רצינית. תראה, אני אגיד לך משהו. קודם כל, אני הייתי מאוד רוצה שימינה ייכנסו לממשלה. אני חושב שהם מתאימים לממשלה הזאת, זו מפלגת ימין, ואני רוצה אותם בממשלה. אבל לצערי, הדרישות שלהם היו מופרזות מדי, ביחס לששת המנדטים שיש להם. ולא ניתן להעניק יותר מדי תפקידים, כי מה לעשות, יש כבר גם בעיות אצלנו בכל הגוש כולו. אבל אני מבטיח לך דבר אחד. הליכוד ישמור על ערכי הימין לא פחות טוב מימינה. אנחנו נקדם את הסיפוח, אנחנו נקדם את החלת הריבונות, אנחנו נקדם תהליכים גם במערכת המשפט, ונאבק בכל נושא שאנחנו מאמינים בו, לא פחות טוב מימינה. גם כשניסנקורן שר משפטים, אתה אומר את זה. גם כשניסנקורן שר משפטים, ניסנקורן מן הסתם אולי יחשוב הפוך מאיתנו, אבל יש פה כנסת, יש לה עצמאות, ואני מאמין שבסופו של יום אנחנו נדע להביא את המאבקים שלנו. שמחי עלינו, חברי הכנסת של הליכוד, שנעשה עבודה לא רעה בכלל בכל מה שקשור לעקרונות של הימין. כמובן שהייתי מעדיף גם את ימינה לצידנו, אבל שוב, זה בעיקר תלוי בהם. תסביר לי את העניין הזה עם השר בנט, כי הוא בכלל הוא מנהל את כל העניין הפוליטי הזה. תמיד הוא רץ לתקשורת, הוא ישר, אמרתי, ממשלת שמאל, מזכיר לנו את נאום בר אילן, מזכיר לנו את הרפורמה במערכת המשפטית, וזוקף את זה לזכותם. נורא התאכזבתי היום מנפתלי בנט. אני חושב שבאיזשהו מקום הוא כבר נחשף. הוא נחשף כמי שחותר תחת נתניהו כל הזמן. זו האמת. גם בסיפור שהוא ישב ודיבר עם בני גנץ וכמעט הצטרף לממשלה, ואז ראש הממשלה מינה אותו להיות שר ביטחון כדי למנוע את זה. גם בהתנהלות במשבר הקורונה ראינו הרבה מאוד מקרים שיש התנגשויות. אתה לא חושב שהוא תפקד בצורה יפה וראויה במשבר הקורונה? אני חושב שהוא עשה את עבודתו והוא השתדל מאוד, ואני לא אומר שהוא לא תפקד טוב, אבל אני אומר שההתנהלות הייתה קצת בעייתית. מערכת האמון בינו ובין ראש הממשלה שואפת לאפס, צריך לומר את האמת, והרבה בזכות ההתנהלות גם של בנט, לא רק ההתנהלות שלנו חלילה. איך הסתדר בנט עם לפיד ואיווט באופוזיציה? איתם הוא הסתדר על הכיפה ככל להיות, אני לא יודע. מה הולך להיות שם? תשמע, אם בסוף תהיה מכנה משותף אחד של שנאה לנתניהו, אז הם יסתדרו על הכיפה. תראה, הקוקפיט יתפרק בסופו של דבר על המכנה המשותף הזה. אם יבוא בנט וינסה לקדם עקרונות ימניים, הוא יקבל מאיתנו קר בלנץ'. תאמיני לי, אנחנו נתמוך בכל עיקרון ימני שהוא גם ישים. אנחנו לא חוששים ממצב כזה, זה מבחינתנו תהיה התפרצות לדלת פתוחה. ואיך מערכות היחסים בין חברי הכנסת של כחול לבן וחברי הכנסת של הליכוד? הולכים לממשלת אחדות, שמי, אבל אחדות אין באמת, שם. אני אומר לך, מצאתי בצד השני אנשים שאפשר לעבוד איתם. כן? שמות. תאום פעורה בערכים אידיאולוגיים. אוקיי. אתה יכול להגיד לנו שמות לא. כאלה של חברי כנסת שהתחברת איתם? אבל אני חושב שחברי הכנסת של כחול לבן הם חברי כנסת שאפשר לעבוד איתם, במיוחד אחרי שהם נפרדו מהחלק הניצי שהיה שם במפלגה, כן. שזה יאיר לפיד ובוגי יעלון, שהם כולם אחוזי שנאה שם, יש עתיד, כל מה שמעניין אותם זה לפגוע בנתניהו אישית, לא היה להם לא אידיאולוגיה ולא ערכים. בכל לבן יש קצת יותר ממלכתיות, עדיין כמובן יש בינינו מרחק גדול אידיאולוגית, אבל אם תגידי לי, האם אני יכול לעבוד איתם ברמה היומיומית, לדעתי אפשר לקדם איתם דברים. לשמח את הציבור, יש איזה, התחילו איזה שהם שיתופי פעולה, אפילו קטנים ברמת השיחות בין המפלגות, יש שיתופי פעולה, כמובן לא הגענו עדיין לשלב שאנחנו פרטנרים לכל דבר בעניין, אבל יש שיתופי פעולה, יש את העניין של הכבוד וגם את החשד, חבדו וחשדו, אבל עדיין אני חושב שיש פוטנציאל לכלל אזרחי ישראל פה לראות תקופה קצת יותר טובה, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינה כלכלית וגם מבחינה ביטחונית, יש לזה חשיבות.
ולכן גם הוקמה ממשלת האחדות הזאת. לא רצינו בה, אבל זה מה שקרה, כי לא היה לנו ברירה. אולי יצא משהו טוב בטעות. אולי, אבל עדיין אני אומר שבסוף, שם כפי שאני זיהיתי, יאיר לפיד ובוגי יעלון, הם היו באמת המובילים, מה שנקרא, אלה שמובילים את הקו התקיף נגד נתניהו אישית, בלי שום קשר לערכים ואידיאולוגיה, וברגע שהם נוטרלו מכחול לבן, אז הפכו שם הרבה יותר ממלכתיים והרבה יותר מכילים. חבר הכנסת מיקי זוהר, בהצלחה בתפקיד יושב ראש הקואליציה. זה חתום, נעול? אני מקבל אותו, עדיין לא. אני מניח שכן, אני מקווה שראש הממשלה ייתן בי את האמון ונדע בקרוב. תודה רבה, תודה. כן, אמיר, אתה שומע את האמירות הקשות של חבר הכנסת זוהר? שומע גם שומע, ותכף נשמע מה החברים כאן אומרים על מה שהם שומעים. יערה זרת ודניאל רוטבנרי, תודה רבה לשתיכן. תודה. אני יכולה להגיד משהו על מיקי זוהר, באמת ששוב, בעיניי אחד האנשים היותר נבונים שמסתובבים בכנסת, מי שאי פעם דיבר עם מיקי יודע ומבין את זה, ואיכשהו שוב גם במקרה של מיקי, הודבקו לו תכונות של טיפש ולא חכם וכו'. ובאמת מדובר על באמת אחד האנשים הנבונים, ושוב אני נאלצת להגיד שאין סיבה לזה, למעט זה שמדובר על... על בחור שגדל בקריית גת, מגיע מהפריפריה, משפחה מזרחית. למעט, אני לא יכולה להבין איך אפשר לזלזל באמת באדם, באדם כזה, וזה... אני דווקא כן רוצה להעיר פה. אכן, איש מאוד חכם ונחמד גם, אגב, אבל לפחות תקשורתית, היו לו כמה סיטואציות שבהם הוא נראה מתלהם, הוא נראה מתבהם אפילו. זה מאוד קל להוציא מישהו. אני לא אמרתי, אמרתי שאפשר להבין, כי התקשורת הוציא אותו ככה. זאת אומרת, אז אני יכולה להבין את התדמית. דנה, אבל גם כאשר יש מקרים כאלה קיצוניים, אני אגב ממש מסתייג מהמילה מתבהם בהקשר של מיקי זוהר, אבל גם כאשר יש מקרים כאלה של התנהגות קיצונית, כאשר חבר הכנסת, ואני כאן בעניין הזה לגמרי עם דינה, כאשר המקרים האלה באים מחברי כנסת שהם אינם מזרחיים, אז הבחינה שלהם והמסקנה הסופית לגביהם היא אחרת. אני משתדל מאוד לברור את מילותיי, אבל ראיתי חברי כנסת אחרים איך הם מתנהלים בדיונים בכנסת, והמסקנה הזאת, התבהמות, לא שמעת בהקשר שלהם. אז קודם כל אני לוקחת חזרה את המילה, היא הייתה קצת קיצונית, ואני לחלוטין מסכימה איתך. זאת אומרת, בי אי אפשר לחשוד שאני נגד מזרחי. לא, לא, זה ברור לחלוטין, אני אומר, המסקנה בסופו של דבר. לא, אבל אני לחלוטין מסכימה איתך שהיה ככה, נסחפתי עם המילה, אבל היו סיטואציות תקשורתיות, אני זוכרת גם עם הנושא הזה שבוודאי עם גולדין, אני לא יודעת אם אתה זוכר את האירוע. גם שם וגם, כבר וגם, משהו. נכון, בסדר, אבל אני יכולה להבין את, את הציבור שככה זה אותו תדמית. כן, אבל, אבל רגעים כאלה אמוציונליים, בסופו של דבר, יש ללא מעט, לא מעט חברי כנסת. אני מדבר על המסקנה הסופית שיוצאת בסופו של דבר, שמתייגת חברי כנסת מסוימים. מיקי זוהר תויג כטיפש. בנקודה מאוד מאוד מסוימת ביחס לחברי כנסת. אני חושבת שמיקי זוהר לא מתויג שם, אבל הוא כבר לא מתויג שם. אני מקווה. היום הוא בכלל אחרי האירוע שיהיה היום, הוא לא יהיה מתויג שם. אני אומר כך, רק לסכם את הדיון הזה, שאני זוכר התנהגות של חבר הכנסת מיקי... לוי. גם מיקי לוי, גם חבר הכנסת מיקי שהיה במפלגת העבודה. מה היה שמו? תזכיר לנו? מיקי במפלגת העבודה? כן, כן, כן. טוב, תראה. לא, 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 ממש לא. תכף, תכף אני זכר. מיקי רוזנטל, בדיוק, תודה רבה. תודה רבה, מיקי רוזנטל. ברח לי שם את פרשת. היה ידוע. ובהקשר הזה, אוקיי, בסדר, בהקשר הזה, את המילה מתבהם. לא יודע, אני לא זוכר ששמעתי. אני, עוד פעם, אני מתנצלת על המילה, ואני מחזרת את מיקי. לא, את פשוט, את חוזרת על מה שאת שומעת. אני לא חוזרת, אני רק מסבירה. דינה, אני רק מסבירה איך יכול להיות שנוצרה התדמית הזאת. מאז, אגב, זה היה מזמן, זה היה בתחילת דרכו שהוא רוצה להתבלט יותר. ואז אנחנו רואים אותו בסיטואציות אחרות, והתדמית שלו גם לדעתי השתנתה לחלוטין. טוב, זה היה דיון ארוך בסוגריים, אבל נדמה לי חשוב על חבר הכנסת מיקי זוהר. מתי, משפט סיכום שלך? יש דבר מעניין שלא דיברנו עליו, שבנט אמר במסיבת עיתונאים שלו, הוא אמר, אנחנו נציב אלטרנטיבה שלטונית. והמילים האלה משמעותיות, כי יש אופוזיציה כאלה שמנסים כל הזמן לתקוע מקלות בגלגלים של הממשלה, אבל יש אופוזיציה, ופה אנחנו רואים אולי ניסיון, נראה קצת תלוש של 36 מנדטים של הליכוד מול 6, או אפילו 5 עכשיו, של בנט, אבל הוא, זה מה שהוא אמר, אלטרנטיבה שלטונית. זאת אומרת,
בנט סבור, אם אני קורא נכון את המפרש נכון את הדברים, הוא סבור שעל ידי זה שהוא עכשיו במשך כמה שנים יתקוף את הליכוד ויתקוף את נתניהו מימין, ויציג אותה, את הליכוד, כמפלגת מרכז לכל היותר עם נטייה שמאלה, הוא יצליח לקבל הרבה מהקולות. לא, מתי, אבל מה זה שנים? הם בהודעה שלהם מראשית השבוע ימינה, נזכיר, הרי ביום ראשון הם הוציאו הודעה, אנחנו הולכים לאופוזיציה. הם אמרו כבר אז, תומי דן נתניהו, בעוד שנה וחצי, זה מה שהם אמרו ביום ראשון האחרון. נכון, בעוד שנה וחצי נתניהו יורד ברצונו מהשלטון בהסכם הרוטציה. אם בכאשר ההסכם ימומש. אם ימומש, ובנט בהחלט יציב את עצמו, כי מועמד שווה לנתניהו, הוא יותר ימני ממנו, יותר לאומי ממנו, הוא עשה ב-2013, כשהוא נכנס לפוליטיקה, עם 12 מנדטים, הוא עשה את זה על ידי התנגחות בנתניהו מימין. אני מזכיר לך, עד אז, כל הזמן הראשי ממשלה, המועמדים לראש הממשלה, נתנו לו מרכז. זוכר, שרון יביא שלום, וגם נתניהו, שלום עם ביטחון. כל הזמן הייתה נטייה למרכז, 2013 זה השתנה, ימין וימין חזק, בנט הביא את זה, ועכשיו הוא מנסה לגרוף עם זה... טוב, אדוני וגבירותיי, לא נעים לי להזכיר, אבל כנראה שצריך להשאיר משהו ליום ראשון, כי זה לא נגמר. אז נסתפק בדברים האלה, ותודה רבה לכם שבאתם אלינו. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות וממשיכים מיד. טוב, חזרנו, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, אנחנו חוזרים אליך, עוקבים במהלך כל השבוע הזה אחר המצוד, אחר אותו מחבל מהכפר יאבד, ויש אולי, קובי, איזושהי אופטימיות זהירה בקרב כוחות הביטחון על המשך המצוד הזה? נכון, בשירות הביטחון הכללי מטפלים הערב, וגם באגף מודיעין של הצבא, שייתכן מאוד, בין 25 המבוקשים, שנעצרו בשלוש רממות האחרונות בכפר יאבד, הכפר שבו יתנו אבנים, מחבלים אבנים בעבר כוח של סיירת גולן, שהביא למותו של עמית בן יגאל, מקום דמו, המחבל שידע את האבן הזו נמצא בידי כוחות הביטחון. חוץ ממנו נמצאים עוד שניים עצורים שהיו איתו יחד על הגג, שברגע שהחיילים הסתערו לעבר הגג, תוך כדי כך שהם יורים לעבר הגג, הם ברחו מן המקום הזה ביחד עם החבר השלישי שלהם שידע את האבן הקטלנית, אבל הערכה המאוד אופטימית במערכת ביטחון, כפי שגם דיווחנו כאן לראשונה אמש בחדשות 20, שהמחבל הזה שידע את האבן נמצא בידי כוחות הביטחון. קובי פינקלר, פרשננו לצבא וביטחון, תודה רבה לך. אלי הראל, שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב. יש עוד דברים שקרו היום חוץ מפוליטיקה. אלי הראל, אתה מהארגון הישראלי למדריכי טיולים בחול, נכון. והיום לקחתם חלק בהפגנה של אנשי ענף התיירות מול הכנסת. כן, חלק נכבד, בערך כ-1,000 מפגינים, מתוכם היו בערך כ-150 מדריכי טיולים לחול, וביחד בעצם זעקה של כל ענף התיירות, שבעצם הראשון להיפגע והאחרון להתאושש. כשאנחנו מדברים על 250,000 ישראלים שמועסקים בענף הזה, בין אם ישירות, בין אם במעגלים רחבים יותר, שפשוט יושבים בבית. נכון. גם בתיירות נכנסת, תיירות פנים. אני מתעסק יותר עם תיירות חוץ, כן. מטבע הדברים. אבל גם בתיירות יוצאת, יש חברות נסיעות, יש סוכני נסיעות, יש את המדריכים כמובן עצמם. זאת אומרת, גם כאן יש פרנסה של עשרות אלפי אנשים שקשורים לדבר הזה, ובטיולים מאורגנים, יותר מכל ענף תיירות אחר, זה גם יהיה כנראה הענף האחרון להתאושש. זאת אומרת, אנחנו לא רואים עד לפני סוף השנה, אולי אפילו לפני זה, טיולים מאורגנים שיוצאים. זאת אומרת, גם כשתהיה כבר תיירות נכנסת, גם כשתהיה תיירות פנים, וזה כבר מתחיל. כן. אז מה עושים, אלי? איך אתה, קודם כל ברמה האישית, הרי אתה לא יכול, לא מסוגל עכשיו לראות את האופק, את אותה נקודה שבה אתה תחזור לעבודה שלך, לדברים שאתה יודע לעשות הרבה מאוד שנים, ללוות ולעשות כיף למטיילים בחוץ לארץ. נכון, כרגע אין מה לעשות. אנחנו עם סדנאות והרצאות והשרות וכל מיני כאלה דברים, אבל בעיקרון יושבים בבית, אין... למי שאין איזשהו סידור אחר לגבי מקצוע אחר או משהו כזה, אז הוא פשוט יושב בבית. ואתם באים היום לכנסת לומר מה? כלומר, אוקיי, זועקים, יש לנו, כן. ואיזה פתרון אתם רוצים לראות? אוקיי, אנחנו,
תראה, אנחנו רוצים כמה דברים בעצם, ושוב אני מדבר כארגון הישראלי כן. של מדריכי טיורים לחול, קודם כל זה מול הממשלה, להאריך את החלט, מכיוון שאנחנו האחרונים שנצא, אנחנו האחרונים שנתאושש, צריך הערכה של החלט כדי שאלה שמגיע להם יכולים לקבל את הדמי האבטלה, או כן. מענקים או מה שלא יהיה, להמשיך איתנו יותר, גם כשכל השאר כבר חזרו לעבודה, אנחנו עדיין, סביר להניח שאנחנו נהיה בבית. מעבר לאותה מגבלה שקיימת על פי חוק. בדיוק, אם אני לא טועה 180 יום או 160 יום, עד כמה שאני יודע. אז קודם כל את הדבר הזה. דבר שני, הענף שלנו באופן כללי, אנחנו ארגון שהוקם לפני בערך 4 שנים, ב-2014, 6 שנים כבר כמעט. אנחנו מאגדים בערך כרגע חברים 600, כמעט 600 חברים מתוך 1,000 ומשהו מדריכים בארץ. אנחנו רוצים אבא, אמא. אנחנו רוצים במשרדי הממשלה מישהו שיטפל בנו, שיהיה הרגולטור שלנו. כי משרד התיירות אומר, אני מתעסק עם תיירות נכנסת, זה מה שמכניס לי כסף למדינה. כן. אתם תיירות יוצאת, זה כאילו אתם מוציאים כסף למדינה. אז אנחנו רוצים איזשהו משרד ממשלתי שיבוא ויהיה הרגולטור שלנו, ויטפל בנו. עד היום זה לא צלח, למרות שדיברנו גם עם יריב לוין ופגישות, וזה עדיין לא צלח. שר התיירות היוצא, כן. נכון. הוא היה במפגשים שלנו והוא דיבר, אבל שוב, אנחנו צריכים איזשהו משרד שיבוא וייתן גם רגולציה על ענף כל כך חשוב, שמוציאים, הערכה היא שבערך למעלה מ-300,000 ישראלים יוצאים בטיולים מאורגנים. החל ממשפחות, דרך הרפתקנים לכל מיני טנזניה וכאלה דברים. זה מול הממשלה. אנחנו רוצים גם להאיץ עכשיו, דווקא בעת הזאת, את החברות, את חברות התיירות הגדולות, לבוא ולשבת איתנו ולסדר הסכם קיבוצי כמו מורי דרך, כן. לעבוד בצורה מסודרת, כי היום זה ג'ונגל. ג'ונגל, היום אתה יכול לתפוס מישהו ברחוב ולהגיד לו, קח קבוצה, לך לטנזניה, תטייל. אז אתה אומר, צריך לנצל את המשבר הזה בדיוק. גם להסדרה, בלי שום קשר לקורונה. בדיוק, ממש ממש כך, ואנחנו רוצים לעבוד מול התאחדות סוכני הנסיעות, שבעצם מאגדים כן. את רוב חברות הנסיעה בארץ. ואיך אתה ככה בסיום המחאה שלכם היום מתרשם? תהיה אוזן קשבת? אולי יום ראשון תהיה לנו בעזרת השם סוף סוף ממשלה שתקשיב גם לדברים האלה. הלוואי, מתוך כל השרים האלה שיש, שמישהו או בממשלה מישהו ייקח את זה לעצמו. גם בקטע של לפתוח מבחינת שדה תעופה, להאיץ את הכניסה של תיירים, לא לעשות את להוריד את השבועיים האלה של בידוד, כי אז בעצם תיירים לא יגיעו. לחזור לנורמלי. להניע את כל הגלגל הזה מהר יותר, כדי שבאמת נצליח להגיע. כי אנחנו המקצוע שלנו זה עם אנשים. אנחנו לוקחים קבוצות, עובדים מ-7 בבוקר עד 12 בלילה, אוהבים את המקצוע, אוהבים את האנשים. תאמין לי, זה חסר. אני לוקח את אשתי עכשיו לטיול בסופר, טיול מאורגן. טיול מאורגן בסופר, זה יפה. אלי, תודה רבה שבאת אלינו, ונקווה באמת שימצא פתרון במהרה, ותוכלו לשוב לעבודה. תודה רבה, תודה. ואת החלק האחרון שלנו, אנחנו רוצים להקדיש לעוד סוגיה חשובה, חזרה לעבודה של התחבורה הציבורית, מה קורה שם. יוסי סעידוב, ארגון התחבורה הציבורית, 15 דקות, שלום, ערב טוב לך. אז מה קורה מבחינת הרכבת? בואו נתחיל משם. ראש הממשלה נכנס היום לסוגיה והכריע במחלוקת שבין משרד התחבורה לבין משרד התיירות, והחליט שרכבות יעבדו בלי תחנות ביניים, חלק מהרכבות באופן מהיר, בלי לעצור בתחנות קטנות. כמו כן, אני חושב שגם המסילה שבין נתניה לבין תל אביב עדיין נמצאת בעבודות, ועליה לא תהיה תנועת רכבות. אז רכבות יחזרו בהדרגה מהראשון ליוני, ולא ממוצאי שבת הקרובה, כמו שחשבנו עד עכשיו. שבפרק הזמן הזה, בוא נדבר על מה שעומד לקרות, מה שעומדים לחוות משתמשי התחבורה הציבורית, שבעצם מצד אחד אמורים לחזור לעבודה, אנחנו חוזרים כולנו לשגרה, אבל עדיין מרכיבים מאוד משמעותיים בתוך התחבורה הציבורית, ודאי וודאי מרכיב משמעותי כמו רכבת, בעצם עדיין לא פועל. נכון, גם הרכבת לא חזרה לפעילות. גם האוטובוסים לא חזרו ל-100% של פעילות, וגם יש הגבלה של מספר נוסעים בכל אוטובוס ל-20 נוסעים, שזה פחות ממחצית מהתפוסה הרגילה של אוטובוס, ואני עוד לא מדבר על תפוסה של אוטובוס עמוס.
אז אנחנו בהחלט נמצאים בבעיה מאוד קשה, ראינו אותה ביום ראשון בתחנות המרכזיות, עשרות ומאות נוסעים מחכים לאוטובוס, הנהג מעלה רק 20, ובמקום למנוע את ההצטופפות ואת ההתקהלות בתוך האוטובוס, אנחנו מקבלים אותה למעשה ברציף, ולא פתרנו את הבעיה, אולי אפילו החמרנו אותה. הפתרון שאנחנו מציעים הוא מאוד פשוט, לעשות צו 8 לענף התיירות. יושבים נהגים, יושבים אוטובוסים, בלי מעש, בבתים ובחניונים. בואו נביא אותם, אלפי נהגים ואלפי אוטובוסים, אלינו, לרחובות, להסיע את הנוסעים. בכך אנחנו... ואז אתה אומר, תיתנו פתרון גם לחלק מהחברים של אלי. בדיוק. אנחנו, בכל מקרה, המדינה משלמת להם 70%. כן. אז בואו נשלם להם 100% על 100% עבודה. זה הפתרון. כשהרכבת, אם אין רכבת, הפתרון הוא ליצור חלופה לרכבת. אין רכבת כי סמוטריץ' מקדם שיפוץ של המסילות. מאוד מבורך, כל הכבוד על השיפוץ של התשתיות, אבל צריך לייצר חלופה. צריך לייצר חלופה מהירה כמו הרכבת, אוטובוסים שנוסעים בנתיבים בלעדיים כן. לאורך צירי הרכבת. יוסי, לסיום במשפט, המשבר הזה, הקורונה, העובדה שכולנו ישבנו בבית פרק זמן ארוך, נוצל מספיק לקידום העבודות התשתיתיות הגדולות? אתם עוקבים אחר הסיפור הזה? הוא נוצל, אבל לא מספיק. הרכבת ניצלה אותו, נתיבי איילון ניצלו אותו לקדם נתיבים מהירים. הרכבת התחתית בתל אביב? בתוך תל אביב, כן. בנתיבי איילון, אבל לתחושתנו, בתוך הערים היה אפשר לעשות יותר. יש פרויקט של מהיר בעיר שאמור לקדם 300 קילומטר של נתיבים, של נתיבי תחבורה ציבורית בתוך הערים. רק בהרצליה הייתה התקדמות משמעותית. היה אפשר לעשות יותר, וצריך לזכור, הקורונה היא משבר בריאותי ומשבר כלכלי. אם אנחנו חוזרים לפקקים, אנחנו חוזרים להפסידים של 40 מיליארד שקל בשנה למשק הישראלי, ועלות של החזקת רכב פרטי שמאוד כבדה על משקי הבית. הפתרון הוא תחבורה ציבורית מהירה ותשתיות של תחבורה ציבורית. הם מניעים את המשק, מקדמים נוסעים לאזורי תעסוקה, כן. ומוזילים מכולנו את יוקר המחיה. כן, כאן יש חיסון, אתה אומר, לתחבורה הציבורית, רק צריך לדעת ליישם אותו. תודה רבה. ותקוות גדולות ממירי רגב. שרת התחבורה והתשתיות שבדרך מירי רגב, יוסי סעידוב, תודה רבה. תודה לך. אלינו. ולפני סיום אנחנו חוזרים אלייך, דניאל רוט אבנרי, אל מוקד ההתרחשות היום הזה בכנסת, דניאל. כן, אמיר, אז הערב הזה, הלילה הזה מסתיים הרבה יותר מוקדם, כמובן מהצפוי. אנחנו תכננו פה כולנו, חברי הכנסת וגם אנשי התקשורת, להישאר פה עד השעות הקטנות של הלילה. זה כמובן לא קרה. שומעים את הלחשושים ככה בליכוד, שומעים את הבעיות, מרגישים, ישב פה מקודם חבר הכנסת מיקי זוהר, אמר בסך הכל דחינו את ההשבעה בגלל ענייני לוז, נתניהו לא הספיק לחלק את התיקים, זה כמובן לא משכנע כאן אף אחד. בכחול לבן יחסית היום הזה עבר בשקט, חברי הכנסת יצאו בסך הכל מרוצים, מלבד מיקי חיימוביץ' שיצא המאוחזבת המרכזית שלא קיבלה את תיק החקלאות ונאלצה לוותר עליו לטובת אלון שוסטר. רוב חברי הכנסת כבר עזבו את המשכן וגם השרים כבר לא איתנו, אנשים הגיעו לכאן לבושים ומעונבים ונרגשים, וזה לא קרה. אי אפשר שלא לחוש את השמחה לעד מהכיוון של האופוזיציה המתגבשת, כמובן, על כך שההשבעה הזו נדחתה ותתקיים כנראה רק ביום ראשון הקרוב. וגם הקורונה אחת הצילה למעשה את תמונות האכזבה ותמונות הכעס ותמונות העצב והזעם על כך שההשבעה הזאת לא מתרחשת היום, כי אנחנו נזכיר לכם שלא יכולנו להיכנס לתוך המליאה, גם חברי הכנסת לא, ונאלצנו כולם פה להישאר בחוץ, מפוזרים ברחבות ולשמור את המרחק, ובסך הכל האווירה פה די רגועה, די נינוחה, הרעש המרכזי, ואפשר לומר האקשן הגדול נמצא כרגע בליכוד, וכמובן מחוץ למשכן הכנסת, עדיין בהפגנת הדגלים השחורים, שעדיין okay. מתקיימת. ואיך אני רואה שנצטרך להיפגש שוב במסגרת הזאת ביום ראשון, דניאל רוט אבנרי, תודה רבה. תודה רבה לך. לפני סיום, פרשת השבוע, יום חמישי, צבי טסלר, שלום לך. שלום, ערב שבת שלום. כן, פרשה שמחה מבחינתנו, בהר בחוקותיי, למעשה מסתיימות את ספר ויקרא, בסוף הקריאה יכריזו בבית הכנסת, עדיין לא בבית הכנסת, נקרא את התורה עדיין במרפסות או ברחוב, אבל חזק חזק ונתחזק עם סיום ספר ויקרא, לקראת פתיחת ספר במדבר. והפרשה שלנו בעצם זה שתי פרשות, בהר ובחוקותיי, השנה קוראים את זה יחד, והפרשה הראשונה נפתחת בדיני שנת השמיטה. זאת אומרת, שש שנים תזרע שדך, ובשנה השביעית תשבות.
והעריכות שם היא מאוד, ככה, מאוד מפורטת. כשתבוא אל הארץ, שש שנים תזרע שדיך ורק אז תשבות, אפשר פשוט להגיד, בשנה השביעית צריך לשבות. יש פה איזשהו עניין, מעבר לזה שבשנת השמיטה החקלאים נחים ובעצם כולם יכולים להתפנות לצרכיהם, יש פה איזשהו ערך עבורנו בכלל, איך להסתכל על העבודה. העבודה, אנחנו נכנסים לפעמים ללופ של עבודה, של מרוץ אחרי עצמנו, אחרי הזנב של עצמנו, ואנחנו שוכחים רגע בשביל מה אנחנו עובדים, מה המטרה שלנו. ולכן, כמו בשנת השמיטה, אומרים לך, אתה יכול לעבוד שש שנים, אבל כל הזמן שיהיה לך בראש, עוד לפני שהתחלת לעבוד, מה המטרה שלי? המטרה שלי זה בסופו של דבר להגיע לרגע שבו אני אוכל לנוח ולהתעסק בעבודת השם, להתעסק במשפחה שלי, להתפנות. ואפשר לעבוד קשה ומותר לעבוד קשה, אבל בתנאי שאנחנו זוכרים כל הזמן בשביל מה אנחנו יוצאים לעבודה. וכשעובדים באופן כזה, אז גם כל השש שנים בעצם הם ההכנה לשנת השמיטה, וגם במשך השבוע, כשאתה עובד כל השבוע ואתה זוכר את השבת שבדרך, ועכשיו יום חמישי בערב, ואנחנו ממש מרגישים אותה, אז כל העבודה היא אחרת. יש למה לחכות. יש למה לחכות. כן. יש מנהג כזה, וזה כתוב גם בהלכה, שאתה הולך, אפילו ביום ראשון, אני זוכר, בתור ילד, הייתי הולך עם אבא שלי, והקונה משהו, ואומר, זה לכבוד שבת קודש. כי, רגע, יום ראשון, נכון, אבל אתה כבר מתכונן, אתה כבר בראש שלך, בכיוון של שבת, ואז כל העבודה שלך נראית אחרת לגמרי, ויש לך מטרה מול העיניים. אגב, בדיוק היום ראיתי שיש גם איזשהו מנהג, אני לא יודע, אני לא ראיתי אותו עד עכשיו, אבל יש מי שנוהגים להכין את שולחן השבת, לפחות מבחינת העריכה והסידור, אפילו כבר ביום רביעי, חמישי, כלומר, להכניס כבר את הציפייה הזו לבית. נכון, כבר ביום רביעי, כן. בתפילת שחרית, מזכירים את לכו נרננה להשם, את הקטע מתוך קבלת שבת, מזכירים את השלושה פסוקים הראשונים כדי להתכונן לשבת, להיכנס לאווירה של שבת, ויש בזה אגב ערך נוסף, כי כתוב שהעולם קיים 6,000 שנה, ובשנה, באלף השביעי, זה הגאולה. אז אנחנו בסוף האלף השישי, וכמו שבכניסת שבת אפשר לקבל את השבת כבר בצהריים, הרבי דיבר על זה שאנחנו נמצאים כבר בתקופה שאנחנו כבר ראויים לגאולה, ואנחנו כבר יכולים לקבל על עצמנו, לא צריך לחכות, אפשר כבר לקבל גאולה לחיים שלנו. צבי טסלר, תודה רבה לך. שבת שלום, חזק חזק ונתחזק. אנחנו סיימנו כאן, מיד אחרינו לטמה, שבים לכאן ביום ראשון בשמונה. שבת שלום, להתראות.